שלום, נעים מאוד, אני תום, נציג חברת בוני התיכון. אנחנו פה על מנת ככה להסביר את כל נושא מחיר למשתכן בצורה המקוונת כמו שניתן היום. יש מספר דברים שאנחנו עתידים לדבר עליהם היום, בין היתר על היזם, על שלבי התהליך של מחיר למשתכן, איך זה עתיד לעבוד, סביבת המגורים, קצת על שכונת עיר היין באשקלון, מחירון, אנחנו ניגע במחירון של הפרויקט וכיצד מחשבים את מחיר הדירה במחיר למשתכן. כמה מילים על הסכם מכר ומפרע טכני, דברים שחשובים שתדעו. ניתן את הדגשים לבחירת הדירה, זה הפעם הבאה שאנחנו ניפגש, מה אתם צריכים לדעת, איך להתכונן. וכמובן אפשר להתחיל. החברה היזמית והקבלנית שלנו בפרויקט היא חברת בוני התיכון. זה אחד היתרונות הגדולים של הפרויקט. החברה נוסדה ב-1985, החברה היא חברה ציבורית אשר נסחרת בבורסה, נמנית עם חברות נדל"ן המובילות במדינת ישראל ומקיימת שיתוף פעולה מלא עם כל הבנקים במדינת ישראל. בנוסף לזה היא גם החברה המבצעת של הפרויקט שלנו, החברה היא בעלת סיווג קבלני הגבוה ביותר במדינת ישראל והוא ג'5. חברת בוני התיכון מנתה פרויקטים רבים ברחבי הארץ, ביניהם גם במודיעין, בת ים, ראשון לציון, ירושלים, נתניה, כפר סבא ואשדוד. שלבי התהליך, אז במחיר למשתכן, תהליך מחירת הדירה בנוי משלושה שלבים עיקריים. השלב הראשוני זה יום העיון, בתקופה שלנו יהיה מקוון. הפעם הבאה שאנחנו ניפגש זה יום בחירת הדירה. ביום בחירת הדירה לכל זוכה וזוכה מוקצים 45 דקות בלבד לבחירת הדירה. אוקיי? לכן יש צורך בלעשות שיעורי בית כמובן מקדימים, וזה מה שאנחנו עושים כרגע. לאחר יום בחירת הדירה, אנחנו נזמן אתכם לחתום על הסכם מחר. חשוב לציין שניתן יהיה לחתום על הסכם מחר כבר באותו יום של בחירת הדירה. כאמור, הסכמי המחר הם גינריים ולא משתנים. אנחנו ניכנס קצת יותר לעובי המפה, לעובי הקורה כמובן, ונדבר על מפת הסביבה. אז קודם כל, מבחינת הפרויקט שלנו נמצא במיקום מעולה בצפון מזרח העיר. אנחנו מדברים על חיבור ישיר ויציאה החדשה לכביש 4, תחנת רכבת חדשה מוקמת סמוך לשכונה, פארק תעשייה והייטק עצום עם מרכז קונגרסים יקום בתוך השכונה. השכונה הזאת היא שכונה חדשה לגמרי, תב"ע שנבנתה מאפס, משמע תב"ע של שנות ה-2000. חשבו על הכל, גם על שטחים ירוקים פר נפש, על שבילי אופניים, גני ילדים ובתי ספר יהודיים שיקומו לתושבי השכונה הזאת כמובן. ממערב לשכונה שלנו יוקם פארק של 600 דונמים סביב ממצאים ארכיאולוגיים ובמרכזו יעבור נחל. מבחינת הפרויקט שלנו אנחנו מדברים על שלושה מגרשים. הבוצר, היוגב, הקורם. כל הגרלה והגרלה מיועד לה כאמור המגרש שלה. לצורך הדוגמה, הבוצר מיועד להגרלה 518, היוגב מיועד להגרלה 519, הקורם מיועד להגרלה 520. כל הגרלה יכולה לבחור אך ורק מהמגרש שיועד לה. מבחינת מבנה הציבור, אז מבנה הציבור שיש לנו בשכונה, מסביב לשכונה וחדשים שיוקמו, אז קודם כל מרכזים רפואיים, פארק תעשייה ומרכז הייטק, בתי כנסת שיקומו בתוך השכונה, גני ילדים ובתי ספר, כבר דיברנו. מבחינת הבינוי, מה אנחנו בונים? אנחנו בונים שישה בניינים בעלי שתי כניסות, בנייני בוטיק בעלי שבע קומות נמוכים ולא מפלצות מגורים גבוהות. תמהיל הדירות בפרויקט שלנו מגוון, החל משלושה עד חמישה חדרים, דירות גן, מיני פנטאוזים ופנטאוזים. כמובן שכל דירה מקבלת לפחות חניה אחת, ישנן דירות שיקבלו גם שתי חניות. חלק מהדירות יקבלו מחסן. איך אני יכול לדעת אם הדירה שלי מקבלת חניה אחת או שתי חניות, האם יש לי מחסן בדירה? זה נמצא באתר האינטרנט שלנו, בתוך המחירון. ניתן לראות כל דירה במדויק, מה היא מקבלת, מה שטח הדירה, מה שטח המרפסת, איזה חניות מוצמדות לה, איזה מחסן מוצמד לה, אם וכאשר יש כזה. במחיר למשתכן יש דרך מסוימת לחשב את מחיר הדירה, איך זה עובד. אני מסביר את זה לצורך הבהרה, בלבד אין צורך לחשב בשום שלב את מחיר הדירה. יש לנו לצורך הדוגמה, כמו שאתם יכולים לראות מאחוריי, דירה של 111 מטרים. אנחנו דירת 4 חדרים שנמצאת בבניין C. לקחנו את אותה דירה ספציפית ואנחנו מכפילים את המטרים העיקריים, 111 מטרים,
כפול המחיר למטר בפרויקט. המחיר למטר בפרויקט זה המחיר שזכינו בו בקרקע. אגב, אנחנו זכינו בפרויקט כי היינו המציע הזול ביותר, הקבלן הזול ביותר שהציע למכור את הדירות במחיר למשתכן. המחיר הוא 8,938 שקלים נקודה 80 אגורות למטר. לוקחים את אותו מחיר למטר ומכפילים כפול המטר העיקרי של הדירה. המרפסת במחיר למשתכן מקבלת רק 30% מאותו מחיר למטר דירתי. כל חניה בפרויקט נחשבת כשני מטר עיקרי. אנחנו כמובן סכמנו את כל הפרמטרים הללו והגענו למחיר הסופי. חשוב לי לציין שני דברים. פעם ראשונה, המחיר כולל מע"מ, אך לא כולל הצמדה למדד תשומות הבנייה. המחיר הסופי, או לא הסופי, המחיר המעודכן, נכון להגיד, נמצא במחירון באתר האינטרנט ומתעדכן ממדד למדד. וניתן לראות שאנחנו מדברים על דירה, 4 חדרים, של 111 מטרים, סביב המחיר של 1,040,000. אוקיי? כאמור, אין צורך לציין שאם אנחנו מסתכלים על מחירי השוק, וזה ניתן לראות בטבלה שכעת מופיעה מאחוריי, ניתן לראות בטבלה מאחוריי, אנחנו מדברים היום על דירות 4 חדרים, שטחם 107 מטרים, אשר נמכרות באזור של השכונה שלנו, ב-1,330,000. אוקיי? חשוב לי לציין שבאקו, למחיר למשתכן, יש מענק נוסף של 40,000 שקלים, אשר ירד ממחיר הדירה שלכם. אוקיי? חשוב לציין שהמחירים שאתם רואים היום לא כוללים את המענק שירד בעתיד. אז ניתן לראות שהיום השכונה או האזור של אשקלון סמוך לשכונה שלנו יודע למכור בין טווח מחירים של 12,500 שקלים ל-14,000, גם 15,000 שקלים, תלוי בטיפוסי הדירה. אנחנו מדברים בפרויקט על סביב 8,900 שקלים למטר. יש לנו פער של אלפי שקלים פר מטר. אם נכפיל את זה בדירה של 100 מטרים, נקבל פערים של 300 וצפונה בין דירה של מחיר למשתכן לבין דירה של השוק החופשי. הפעם הבאה שאנחנו ניפגש יהיה יום בחירת דירה שלכם. על מנת לקבל את ההחלטה הטובה ביותר, מספר דברים שאני ממליץ. כל תוכניות הדירה, כל תוכניות הקומה, תוכנית מחסנים, תוכנית חנויות, נמצאת באתר האינטרנט שלנו כבר היום. אז אני מסתכל כפי שיש כרגע מאחוריי, על תוכנית הדירה. ניתן לראות מצד ימין למעלה שיש חץ צפון. כל תוכנית דירה, תמיד אנחנו נצפין אותה, על מנת שנוכל לדעת מהם כיווני האוויר של הדירה שאנחנו מתייחסים אליה. אוקיי? אז אנחנו מדברים כרגע, אנחנו רואים דירה שרשום מגרש 33 ו-35. זאת אומרת שהטיפוס הספציפי הזה של הדירה חוזר במגרש מספר 33 וחוזר במגרש מספר 35 במספרי בניין של A ו-E. אני יכול לראות בדיוק איפה הצפון ולהסיק בדיוק מהם כל כיווני האוויר של הדירה. שיעור קצר מאוד בגיאוגרפיה. במדינת ישראל השמש זורחת כמובן במזרח, עוברת דרך הדרום ושוקעת במערב. משמע, דירות מזרחיות יקבלו אור נעים רך בבוקר, דירות דרומיות אלו יהיו דירות שיהיו מוארות רוב היום, דירות צפוניות מאופיינות בכיוון אוויר קריר יותר, דירות מערביות מקבלות את השקיעה מצד אחד, ומצד שני כמובן גם בריזה, רוח קרירה מהים. זה בנוגע לכיווני האוויר. חשוב לציין שאין טוב יותר, טוב פחות, כל כיווני האוויר והיתרונות שלו. בשורה התחתונה, כנראה שכולנו נדליק מזגן ואור בבית. זה בנוגע לזה. הסכם מכר ומפרט טכני. כמה דברים שהם חשובים לתת עליהם את הדין בכל נושא הסכם המכר ומפרט הטכני. קודם כל, ערבות בנקאית. חשוב לדעת, כאשר אנחנו ניגשים לעסקת נדל"ן, שיש לי ערבות מלאה לכסף שאני משלם. אז בנק פועלים נותן לי ערבות בנקאית מלאה לכסף בפרויקט הזה. צפי להיתר, אנחנו מדברים על מאי הקרוב, ממש חודש הזה, לכל היותר תחילת חודש יוני, אנחנו כבר נהיה עם היתר בפרויקט. אנחנו מתחייבים לכם גם למועד מסירה, עד ה-30 לנובמבר 2022, אנחנו מתחייבים שנמסור את הדירות, כמובן שאם לא נעמוד ביד הזה, יש דבר שנקרא פיצוי מוסכם בחוק, ניתן לקרוא על זה בהסכם המחר. מדד תשומות הבנייה, אנחנו, המחיר שאתם רואים כרגע באתר, זה המחיר עדכני נכון להיום. המחיר יהיה צמוד למדד תשומות הבנייה. כל כסף שלא שולם, צמוד למדד תשומות הבנייה. תנאי המועדי תשלום, אז כמובן, גם בהסכם המחיר שנמצא כרגע באתר אינטרנט, יש את נספח התשלומים. נספח התשלומים מפרט במדויק מתי אני צריך לשלם, איך אני צריך לשלם וכמה. ק-
כדאי לי לעיין. לקראת יום בחירת הדירה, אז מה אנחנו צריכים להביא איתנו? כמובן שאתם תקבלו את כל הנושא הזה במייל בצורה מסודרת, עם רשימת הדברים שאתם צריכים להגיע, אבל בכל זאת. תעודות זהות של שני בני הזוג, יש להגיע בנוכחות מלאה של שני בני הזוג. אישור זכייה, קיבלתם אישור זכייה במייל, ברכות על זכייתכם, להדפיסו, להביא אותו איתכם. תעודת זכאות, בתוקף. בבקשה, תבדקו שתעודת הזכאות שלכם בפרויקט היא בתוקף, אוקיי? התוקף מתחדש מדי שנה ונשלח לכם באופן אוטומטי למייל או לאזור האישי באתר משרד השיכון. צ'ק, צ'ק על סך 2,000 שקלים, חלק מהון העצמי, חלק ממחיר הדירה, מה שנקרא דמי רצינות. מועד הגעה, כל אחד ואחד מכם מקבל מועד הגעה לפי סדר הזכייה שלו בפרויקט. יש פה אחד שהגיע במקום הראשון ואחד שמגיע בסוף היום, זה כמובן לפי סדר הזכייה וההגרלה שהוגרלתם. אי הגעה כמובן מבטלת את הזכייה שלכם בפרויקט. איפויי כוח, מה זה אומר? לנו יש צורך שתגיעו שני בני הזוג. אם רק אחד מבן הזוג יכול להגיע, בן הזוג השני נותן לו איפוי כוח מאומת על ידי עורך דין, אוקיי? אם שני בני הזוג לא יכולים להגיע, יש צורך באיפוי כוח נוטריוני. יש עורכי דין, מוגדרים נוטריונים, צריך ייפוי כוח נוטריוני. לצד ג', אמא, אבא, אח, אחות, חבר, והוא כמובן יגיע לבחור במקומכם. שיהיה בהצלחה לכולנו, וניפגש ביום בחירת הדירה.